היום אני הולך לראיין אישה מיוחדת, שגם הכניסה לביתה מעניינת וכוללת צמחייה ירוקה שמתפתחת ויש לה מראה רענן בכל רגע. מדובר בדמות מרשימה, רחל אלטלף ברנר, שאישיותה ופועלה בתחום החינוך נמתחת על פני שנים רבות ומקיפה בשיטתיות מסגרת חינוכית החל מהגן ועד התיכון. עוד בהיותה בת 14-15 החלה בייעודה החינוכי כאשר אספה את נשות הסביבה ללמדן עברית והמרת חתימת אצבע בחתימה בצורה מושכלת. מבלי שתדע, הקדימה את התוכנית הלאומית בשם הנחלת הלשון. שמי רחל אלטלף ברנר, אלטלף לבית הורים, ברנר של הנישואים. נולדתי בנובמבר 1936, רביעית מבין 6 אחים, להורים אלטלף, אברהם ואסתר. נולדתי בטורקיה, בכפר אורלה, כ-30 קילומטר מאיזמיר. כשהייתי בת 10 חודשים, המשפחה החליטה לעבור לאיזמיר. עד לשנת 1948 בה עלינו לארץ ישראל. כיום אני בת 89. גדלתי בבית ציוני מאוד. אבא היה אדם פעיל, ציוני, בלב ובנפש, הכין נערים לעלות ארצה, הטמיע את הכמיהה בבית בכל בני ביתו. וכבר בשנת 1944 שלח את ביתו מזל אלטלף, בהיותה רק בת 15, לארץ ישראל דרך עליית הנוער. ולאחר מכן, בתחילת שנת 48, את בנו שמואל אלטלף. ספגתי בבית הוריי את האהבה והכמיהה לארץ ישראל. החשיבות של הלימוד, ההשכלה והחינוך היהודי, והשתתפתי בתנועת נוער בני עקיבא בטורקיה, ולמדתי את השפה העברית על ידי מורה שאבי שכר עבורנו. לילה אחד אני שומעת שיחה בין ההורים. אבא קרא לה, אסתרנו, זה היה תואר חיבה. אסתרנו, את מוכנה לעלות ארצה? זה לא יהיה קל. לא בטוח שיהיה לנו מיטות לישון עליהם. נשען ברצפה. לא בטוח שיהיה לנו בית מיד. יכול להיות שלא יהיה לנו גם מים זורמים. החיים יהיו קשים. את מוכנה לזה? אמרתי. כן, חיבה לאבא. אני מוכנה לכל. באשר תלך, אני איתך. אני בטוחה שהכל יהיה בסדר, ענתה אמי. וכאשר אני שומעת את השיחה הזאת, מרגישה את עצמי שותפה לסוד, וחיכיתי בכיליון עיניים לרגע שזה יצא לפועל. אכן, בנובמבר 1948 הגענו לארץ, לאחר הפלגה של 6 ימים באונייה רעועה שמובילה פחם, עם 500 אנשים, ואבי הוכתר טבעית כמנהיג על ידי העולים. בשלושת השבועות בבית העולים אגרובנק בחדרה, אבי שימש כמתווך בין עובדי הסוכנות לעולים, בעקבות היתרון שלנו בידיעת השפה העברית. אחרי 3 שבועות של שהות בבית העולים, בדצמבר 48, הסוכנות בבית העולים הפנתה אותנו ליהוד, למרות שאבא מאוד שאף להתיישב בירושלים. אך נצמד למטרה ולשליחות הטבועה בו, וראה ביהוד את המשך ההתיישבות של עם ישראל ביציאת מצרים בתקופת יהושע בן נון. הגענו ליישוב ארוס לאחר 3 מערכות מלחמה. עזוב. משימה ראשונה הייתה לארגן מסגרת חינוכית לילדים, נושא שאבי לקח על עצמו. לא היו מבני חינוך
ולמדנו בבית ספר מזרחי, גם לפעמים לרוב מתחת לעצי התות. ילדים למדו בקושי עד כיתה ח' בגלל הקשיים המקומיים, ויצאו לעזור בפרנסת הבית. למדתי בבית ספר כשנה וחצי, ובשנה השנייה החליט המנהל שהיה מנהל מפתח תקווה, שאת שם בית הספר יסב לשם במעלה, על מנת שנעלה ונעלה ונעלה. הדחף לעזור לסביבה, לעולים, בער בי מאוד, וכבר בהיותי בת 14-15 אספתי נשות הסביבה להנחיל להם את השפה העברית כדי שיוכלו לחתום בעברית. הוריי העדיפו שאמשיך ללמוד בפתח תקווה, על אף הנסיעות באוטובוס והקשיים שהיה רק כל שעה וחצי הלוך ושוב. למדתי יחידה מהיישוב בתיכון הדתי בפתח תקווה, וחששתי להיות חולה, שמא לא יהיה מי שיביא לי שיעורי בית. ולאחר מכן למדתי את מקצוע הגננת בסמינר תלפיות בתל אביב. המשכתי לשירות לאומי בקריית שמונה בין השנים 1954-1955, גובל ב-56. בשובי מקריית שמונה, עם סיום השירות הלאומי, שבתי הביתה, ונודע לי כי הגן הדתי היחידי ביהוד עומד להיסגר. כי לא היה תקן, לא היה מחסור בתלמידים. הדבר הטריד אותי מאוד. ידעתי כי אם אני לא אדאג לזה, אם לא יהיה גן, לא יהיה בית ספר. עברתי בית לשכנע את ההורים של הילדים, לשלוח אותם אליי, ואז עבדתי חודשיים ללא תקן וללא שכר. יוזמה זו נחלה הצלחה רבה. לגן הגיעו כ-20 ילדים, בגן שמיקומו היה בסוף רחוב קיבוץ גלויות, על הגבעה, כגן הדתי היחידי ביישוב. תוך כדי העבודה כגננת בגן הדתי, השלמתי את לימודיי להסמכה להוראה. ובשנת 1962, ואני בת 26, קיבלתי משרה להוראה בבית ספר חורב ברמלה. התקדמתי עד תפקיד סגנית מנהל. בתום 4 שנים נרשמתי ללימודי ייעוץ חינוכי באוניברסיטה בר אילן, ובחודש מאי בשנת 1968 הוצע לי לנהל את בית הספר במעלה. אתגר גדול היה לי, וזכות גדולה, כשהגעתי לנהל את בית הספר במעלה כבוגרת מחזור א' בבית ספר זה, שאבי ייסד אותו. ביקשתי מהמפקח דאז אברהם אמיר, תן לי עוד חודש להכין את עצמי מנטלית. המפקח לא הסכים ואמר, תיכנסי עכשיו, תעברי את המשבר עכשיו. ואכן, לתחילת הלימודים של שנת 1969, הגעתי מאורגנת ומוכנה, הרגשתי סייעתא דשמיא. לבית הספר הגיעה אוכלוסייה מעורבת, לאו דווקא אידיאולוגית. הגיעו דתיים, מסורתיים, אפילו חילוניים. לאו דווקא מבחינה אידיאולוגית, עם כניסתי לתפקיד שמתי לב וחשתי שהאווירה אינה נעימה. באחד הימים נכנסתי לכיתה ז'-ח' כיועצת שלמדתי, והעברתי שיחה תוך שימוש בכלים שלמדתי כיועצת חינוכית בבר אילן. אחת השאלות שהפניתי לתלמידים הייתה, מדוע לא לובשים תלבושת אחידה? ויש לנו תלבושת אחידה. אחת התלמידות ענתה לי, המנהלת, לא מספיק שאנחנו לומדים פה, את רוצה שגם בחוץ ידעו שאנחנו לומדים פה?
התשובה זעזעה אותי. ומיד התחלתי בבניית תוכנית לשיפור הרגשת ההשתייכות וההזדהות של התלמידים עם המוסד החינוכי. פעלתי להנחיל תרבות ומשמעת כמו תורניות בחצר, בתפילה, בחדר האוכל ועוד. רוב המורים הגיעו מחוץ ליישוב, וחלקם השינויים היו מהמסע. למרות זאת, בביטחון בצדקת הדרך ובאמונה שזה יביא לתוצאות המיוחלות, התחלתי בבניית מסגרת להשגת המטרה. הלכתי לסמינר תלפיות וביקשתי לאמץ את בית הספר, תוך כדי כך מורים יעשו עבודה מעשית אצלנו, ואחד הדברים שביקשתי זה את מרכז תחום לאומנות בתלפיות מחוג דרמה, שיבוא לעבוד אצלנו בבית הספר על חשבונם. בהכנות לקראת סיום שנת הלימודים של כיתה ח' הכין הבמאי של תלפיות שקיבלתי אותו את התלמידים להצגת אוצלי גוצלי. לפני ההורים הוא שם פלייבק והילדים שרו. מחאו להם כפיים. ההצלחה הייתה כבירה, גדולה. הילדים הלכו ברחוב בגאווה והבושה נעלמה. באותה שנה אותו במאי עזר לי להכין תערוכה. ובית הספר עלה על המפה. אותם ילדים כבר הגיעו לפתיחת שנת הלימודים הבאה כבר עם חיוך וגאוות יחידה. הרגשתי שבניתי את הילדים והועלתה המוטיבציה. ואהבת התלמידים עלתה לשחקים. התלמידים התחילו ללמוד יפה. שרים, מתמוגגים. במקום כיתות מצורפות הגענו ל2 עד 3 כיתות מקבילות. השם הטוב עלה והגיע לשחקים. הילדים הגיעו אלינו ילדים גם מיישובים בסביבה. גולת הכותרת הייתה כשב-1 בספטמבר, יום הראשון לתחילת הלימודים, הגיע שר החינוך דאז יגאל אלון, יחד עם המנכ"ל המיתולוגי אליעזר שמואלי, ומצאו בית ספר מאורגן למופת, תוכנית לימודים מסודרת, החל מיום הראשון לתחילת הלימודים. כאן לא שקטתי על השמרים. מטרתי הבאה הייתה להעביר תלמידי ז'-ח' למסגרת בה ילמדו ז' עד ט', או להצמידם למסגרת על יסודי. הלכתי למשרד החינוך ודרשתי, אני רוצה שבית ספר במעלה ייכנס למסגרת הרפורמה החדשה. ואכן בית הספר נכנס למסגרת הרפורמה החדשה ונשאר עם כיתות א' עד ו'. ואם בית ספר במעלה נשאר מא' עד ו', הבנות נקלטו באולפנת ספירה לכיתות ז'-ח' עד י"ב והבנים בישיבת גבעת שמואל. אוקטובר 1977, ואני כבת 40, מקבלת הצעה מהסוכנות היהודית לצאת לשליחות לברזיל. עד לשנת 1981, בה חזרתי ארצה ושימשתי כיועצת בבתי ספר. בשובי ליהוד מצאתי כי החינוך הדתי חזר למתכונתו הקודמת. ביטלו את הרפורמה החינוכית. תלמידים שסיימו ביסודי והמשיכו את לימודיהם עד כיתה ח'. בלית ברירה המשיכו בבית הספר במעלה, וכשבגרו יצאו ללמוד לתיכון לא דתי. ראיתי צורך דחוף לדאוג לספק לילדים המשך חינוך דתי. ניגשתי אל ראש העיר דאז שלמה בקשי, ושכנעתי אותו
לבוא איתי לעלות לירושלים ולדרוש תיכון דתי ביהוד. בסוף שנת 1983, ואני בת 47, פרשתי פרישה מוקדמת כדי לדאוג להוריי. בחודש מרץ 1988, ה' בניסן תשמ"ח, נישאתי למרדכי ברנר, יליד ירושלים, והקמנו בית בישראל ביהוד. בשנת 1995 הצלחתי יחד עם שלמה בקשי לפתוח תיכון דתי ביהוד, את התיכון יגאל אלון. ולסיום אומר, סיפוק ענק יש לי. בהוני ובעוני הגשמתי את החלום של קבלת השרביט של חינוך יהודי ביהוד מאוריי, מאבי ואמי, והעברתי הלאה לדורות הבאים.